לאדם, שימו לב, יש לידם שני רימוני עשן, פה לגשת לנחיתה. קיבל שני רימונים. שני רימונים פתוחים, מה מתחת אני מוודא? יש למתחת, הרימונים יסתירו לך את הצפוני, אתה תראה את זה, בדיוק בדיוק בנוצליק. אנחנו שני פצועים, אחד פצוע לא בהכרה, חור בכתף, קיבל דם, פצוע שני בהכרה יציב עם רסיסים בגפיים, האם קיבלת? קיבלתי את מצב הפצועים, אתם מוכנים לכניסה, לא יוודא. יובי, אנחנו מוכנים לכניסה שלך בינינו לבין הים. זהו, אבק, אבק, על האשן השוחק, שני טוב עד כאן דולבים. עולה אבק, קיבלתי. קשר עין. קשר עין. כאן דולפין. יורד. M2, M2 כל הזאת. על הקרקע. קשר עין. תקרה. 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 תקרה